מגיעים, מחכה להם, נמצא איתנו כאן חיים פרץ, מורה במרכז החינוכי ברכה, כיתת בתי חולים, שלום לך. שלום וברכה, בוקר טוב, מה שלומכם? גם מורה וגם קוסם. נכון, גם מורה וגם קוסם. כן, אז ספר לנו קצת על העבודה שלך. אני אסביר. מה שקורה בעצם, אני במשך שלוש שנים האחרונות נמצא במרכז ברכה, שזה גם בית חולים רמב"ם, בני ציון, הלל יפה, כרמל. אני בעיקר נמצא ברמב"ם, בית חולים רמב"ם, ומה שאני עושה בעצם, אני על ידי הקסמים שלי, אני מצליח להביא ילדים חולים, בפרט ילדים במחלקת אונקולוגיה, להביא אותם למצב של למידה. הרי מה אנחנו עושים בבוקר? בבוקר אנחנו באים לחדרים, שלום, מציגים את עצמנו, ומה שקורה זה שהילדים ברובם לא רוצים לבוא ללמידה, כי הם לא פנויים רגשית, פיזית. בסוף, שאני אומר להם, אני חי משמיים, ככה הילדים קוראים לי, מה זאת אומרת חי משמיים? אני אומר להם, אני קוסם. בואו לכיתה, אני אעשה לכם קסם. באמת, התורה פתאום אצל הילד מין כמיהה כזאת לבוא וללמוד קסם, אבל הוא לא יודע שבעצם על ידי הקסם זה מעין תרגיל כזה, שכמובן אני מלמד לו קסם, אבל משחיל את כל העניין של הלמידה, מטרות הלימוד, כל מה שצריך לפי תוכנית הלימוד. אני 22 שנה במשרד החינוך. מדהים. ובעל תואר שני, ומביא לו את הלימוד על ידי קסמים. ומי כמוך יודעת שבמצב המורכב הזה, שאנחנו נמצאים בו... אתה מלמד אותם מתמטיקה תוך כדי? בדיוק, כן. גם מתמטיקה, בעיקר יהדות. בעיקר יהדות, כי אני מורה ליהדות, אבל גם מתמטיקה על ידי הקסמים. הכל זה דרך הקסמים. שיטה שראיתי שבאמת מאוד מאוד עוזרת להביא ילדים לכדי למידה. יפה, אתה יכול לעשות איזה קסם גם שלא תהיה שביתה, או ש... תראי, אני אגיד לך, מה אני ככה לא עובד על זה עכשיו בדיוק? או קסם לשחרור החטופים? מאוד נשמח. זה כבר לא קסם, זה תפילה. זה חד משמעי. אז באמת הילדים מחכים לרגע הזה, וברשותך אני אספר איזה קטע קטן קצר, שימי שישי, ימי שישי זה זמן שאנחנו לא עובדים, לא נמצאים בבית חולים, אני מקבל טלפונים ואין לי מושג איך מגיעים אליי, אולי כנראה דרך האתר, אולי דרך... והיום דרך אגב אני גם התמקצעתי בזה בקסמים, חיים פרץ או מנחושים, אבל הם באים, אלה הם מתקשרים אליי, אומרים, חיים, תעשה טובה, תבוא, תלמד אותי קסם. ילדים במצב לא פשוט, שאני לא יודע מה ילד יום איתם, ואני מגיע גם בזמן המלחמה, גם בזמנים לא פשוטים, בשביל לשמח את הילד, בשביל לתת בו אור, על מנת שהוא ימשיך יצמצם את הפער הלימודי. חיים פרץ, אז כל הכבוד על העשייה הברוכה, ושלא יזדקקו לך. אמן, אמן. בעזרת השם. תודה רבה לך על הדברים, ותודה רבה שגם באת אלינו. תודה.